ומייצר בעיות חדשות לאלה שרק מקווים למצוא מקום שבו ירגישו בבית. חברו הטוב של האדם, היצור הנאמן ביותר, את הקלישאות האלה על כלבים כבר שמעתם, ולמרות זאת בשבועות האחרונים, כמו בחופשות ארוכות בכל שנה, עוד ועוד כלבים פשוט ננטשים. יש מי שתולים את זה ביוקר המחיה, אחרים מתרצים את זה בחוסר זמן. הכתבה של רוני שוצ'ינסקי ומאיר מרציאנו. במעשה שאכזריותו כמעט בלתי נתפסת, יותר ויותר בעלי כלבים מחליטים בתקופה האחרונה לנטוש אותם מחוץ לשערי הכלביות ברחבי הארץ, לאחר שהתייאשו מלגדלם. נטישת כלב היא מעשה המנוגד לחוק, והערכות בארגוני בעלי החיים מדברים על עלייה של 25% במקרה הנטישה אשתקד לעומת השנה שלפני כן. זה התחיל מינוס פלוס מהתקופה של הקורונה שילדים היו ילדים היו בבית, ופשוט ההורים חיפשו תעסוקה לילד וצעצוע, והביאו, והקורונה התחילה לדאוך, ופשוט אנשים החליטו שמשחררים את הכלבים ברחוב, כי זהו זה. נטישה של כלבים מהווה עבירה פלילית שעונש ששנת מאסר בגינה. דווקא תקופת הקורונה ברבים מצאו עצמם בבתים הביאה לעלייה בביקוש לגידול ואימוץ כלבים. אך עם החזרה לשגרה, התופעה של הנטישה חזרה, ולא רק מייאוש מעצם ההשקעה בגידול הכלב, אלא גם בגלל יוקר המחיה בארץ והעלות הכספית של גידול חיית מחמד. להחזיק כלב עולה כסף, כמו ילד, גם על ילד יש הוצאות, גם על כלב יש הוצאות. אז יש את ההוצאות השוטפות, שזה חיסונים וטיפולים נגד פרושים וקרציות, לפחות פעמיים שלוש בשנה, וללכת לעשות חיסון כלבת שמחויב בחוק ולשלם אגרה. אנחנו מדברים על משהו קרוב ל-2,000 שקל בשנה לפחות. כשלאנשים קשה לשרוד את החודש, בעלי החיים הרבה פעמים הם הראשונים שבעצם סובלים מזה. לאנשים פשוט אין כסף, אין להם כסף לקנות אוכל לילדים שלהם, אז למה שיהיה להם כסף לקנות אוכל לבעל חיים? בכלבייה העירונית של תל אביב יש 70 תאים לכלבים נטושים, ושם מתחייבים לקבל כל כלב בצרה עם אפס המתות של כלבים בריאים. מעולם לא נרדים כלב רק בגלל שאין מקום. יש לנו פה כלב שנמצא פה 8 שנים. 8 שנים, אף אחד לא רוצה אותו. ולנו יש הסכם עם עצמנו ועם הכלבים, שכל זמן שהם חיים, אוכלים, שמחים וכך הלאה, הם יהיו פה אצלנו. אחד הפתרונות לתופעה הקשה, סיירת מתנדבים שיוצאים לרחובות לחפש את הכלבים הנטושים ולהעבירם לכלביות. מצאנו אותה בעצם משוטטת, גם אנחנו מקבוצה של סורקים, ופשוט העלו עליה פוסט שהיא מסתובבת, והגענו ובאמת הצלחנו ללכוד אותה, אבל אין לה שווה, וכרגע אנחנו מחפשים לה פתרון. אני מתקשרת לחפש לה אימוץ או אומנה. כעבור כמה שעות מצליחים למצוא לכלבה משפחת אומנה, עד שתימצא לה משפחה שתגדל אותה באופן קבוע. אורון, הנה הרכש החדש. אוי, חמודית שלי! אוהב להרגש. עדיף מלכתחילה לא לקחת ולתת למישהו אחר שהוא באמת אולי יעשה את הצעד הנכון ויטפל בו כמו שצריך. גם עמותת SOS דואגת למצוא לכלבים משפחות אומנה. בכל שבוע היא עורכת יום אימוץ מרוכז שבמסגרתו אפשר לאמץ כלבים, ומי שלא נמצא לו בית נלקח לאומנה של שבוע נוסף. בשנה האחרונה עלייה חדה בכמות המקרים שפונים אלינו לעזרה. אנחנו באמת העמותה שמצליחה לקלוט הרבה מאוד כלבים וחתולים ולעזור להם ולמצוא להם בתים, אבל כמובן אי אפשר לכולם, ויש לנו עשרות פניות כל יום. יש לנו בכל רגע נתון משהו כמו 150-200 משפחות אומנה שמחזיקות כלבים וחתולים. אנחנו כל הזמן צריכים יותר. אני מאוד מאוד אוהבת כלבים, ואני מאוד רוצה לעזור לקהילה, וזו דרך מדהימה באמת להתנדב ולתת מעצמך בשביל יצור אחר בעולם. זה הדבר שהכי מספק אותי. זה כן איזושהי החלטה לעשות משהו בשביל אותו יצור אחר ואותו כלב חמוד, ולהיות שם בשבילו כשאף אחד אחר לא נמצא. טוטי הוא אחד מבין 70 הדיירים הנוכחים בכלבייה בתל אביב, לאחר שבעליו נפטר וטרם מצאו לו בית חדש. שב, תן לו חתיכה, תן לו חתיכה.
בתוך הכלבייה עצמה ישנם כלבים שנמצאים אפילו 8 שנים בין הסורגים, שכן עד היום לא הצליחו למצוא עבורם מורים מאמצים. צוותי הכלביות החליטו כעת לצאת למלחמה בתופעת הנטישות, לאחר שראו שהיא רק ממשיכה להתרחב. טוב, תכניסי לו אותו לאוטו. לקחנו. תותי, יש לך בית חדש. לוקח גם את החטיפים ויוצאים לדרך. ההשקעה הטובה ביותר. את אבישג בת ה-11 פגשנו בתחילת הקיץ, אחרי שנה של נידוי חברתי וחשש מחופש גדול בודד.